pa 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 wee wa pa. How do I look? 11. והם לא קיבלו אותי לקדם. אז לא קיבלו אותי לקדם, ביג דיל. מי מפסיד מזה, אני? מה, אני רציתי את זה בשבילי? כולה נסיעה לשוודיה. שוודיה, נתניה, בשבילי זה לא אותו דבר. רק כואב לי הלב על המדינה. איך יכולתי לייצג את עם ישראל בכבוד? יש לי את כל הנתונים. קודם כל אני פטריוט. כן, כן, אני גבר. כשירד שלג, לא ברחתי לירושלים כמו כל הפחדנים, אני נשארתי בתל אביב. חוץ מזה, תודו, מה יש פה לדבר? יש לי הופעה פגזית. מה, זה עובדה שאין מי שמתחלק עליה. אני נראה פצצה כמו שאומרים. שובאבי. לא מבין למה לא קיבלו אותי. זה הכל פוליטיקה, כל האירוויזיון הזה. ואיזה סיבה מהתחת אתם מוצאים לי? אומרים לי, אין לך שיר. הייתי המום. אז אין לי שיר, ביג דיל. מה זה כל כך חשוב? כתוב בעשרת הדיברות שצריך שיר. אז מה אם אין לי שיר? מה יש אם אין לי שיר? אני לא יהודי. אם אני אוכל לזני המן, אז אני לא צם בפסח? אם אני מתחפש, לא יורים בי? תאמינו לי, הכי נכון, תאמינו לי, הכי נכון להגיע לאירוויזיון בלי שיר. בלנד הייתי לוקח מקום ראשון. קודם כל, הייתי עולה לבמה עם שלוש מלוות גמדות. הייתי ניגש למיקרופון והייתי אומר, בלי שחל וחרטק, אין לנו מצב רוח לשיר. איך נשיר אם לא נתתם את הערבויות? ישר כל הגויים האלה היו חוטפים רגשות אשמה ונותנים לנו דוז אפ וואן. אבל לא לכולם יש מעוף. על אחת כמה וכמה, לא לטלוויזיה שלנו. ומי משלם את המחיר? העם. התוצאה המיידית להתקבלותי לקדם הייתה שפולנקה ביטל את השתתפותו. החרטה החליקה אחריו אופרה חזה ונשארנו, כמו שאומרים, עם ערוותנו בידינו. אבל אני לא נעלב. להפך! אני כן נעלב. שגולי איתה את השכל לטלוויזיה הזאת עם כל הדחיות שלהם. בהתחלה אמרו לי, אתה לא משתתף ב-14 לחודש. אחר כך אמרו לי, אתה לא משתתף ב-28 לחודש. כמה תאריכים אני יכול לא להשתתף? אני בן אדם פנוי עד מעל הראש. שככה יהיה לי טוב, עד סוף השנה הלוח שלי ריק לגמרי. עושים צחוק מאנשים הטלוויזיה הזאת. יום אחד יש להם כסף, יום אחד אין להם כסף. יש, אין, אין, יש. אלוהים אדירים, איפה התמורה לאגרה שלא שילמתי? איפה הכסף? לאן הוא ברח? מה היה לו רע לכסף? מה עשו לו שם בטלוויזיה שהוא ככה ברח? תאמינו לי. לא נגעו בו, לא ניצלו אותו. עשו לו כבוד, אמרו לו, תשכב בשקט, תנוח. ממש בתברה. אז מה הוא ברח? לא שיגעו אותו כמו ששיגעו אותי. אבל אני לא כועס, להפך, אני כן כועס. אז מה אם אני אומן? אז אני לא בן אדם? אם צופתם אותי, אני לא מתרטב? אם מכים אותי, אני לא נהנה? אני נהנה, אני בן אדם, שאני אוהב את זה. אם אני רואה הגיע הזמן לשון, אני לא מקבל אנגינה?